מספיק גבוה. טוב, אז אנחנו הגענו בעצם לרחוב אבן גבירול. יותר יפה קצת ממקבילו בתל אביב. יש פה 3 בניינים בעצם. אחד שמה, 2 פה, ותכף תראו פה את השלישי, הצמוד אליו, 3 נטושים מזה זמן רב. אם היינו פה לפני חצי שנה, אני חושב, אז הייתי מצביע גם לפה, ואומר שגם פה יש בניין נטוש מאוד גדול. אגב, מי שדיבר איתי על הסוכנות, אני חושב שזה גם היה של הסוכנות. היה בית החלוצות, כנראה. אוקיי. אז אני, דווקא בהיסטוריה אני לא חזק על הבניינים האלה. אנחנו הגענו לפה דווקא כדי לגעת קצת באיזשהו צד טיפה אחרת, צד טיפה אחר. אנחנו בלב רחביה, כמובן שכונה מאוד טובה, מאוד יקרה. לקנות פה דירת 4 חדרים זה בקלות עובר את 2 מיליון שקלים, בקלות מאוד אפילו. ובעצם זאת גם שכונה שלמרבה הפלא יש הרבה בניינים נטושים. חלק מהם באמת עוברים שיפוצים בשנים האחרונות, מה שהיה פה באמת נהרס. לפעמים יש סוגיות של שימור, שניגע בזה בהמשך, למי שגם שאל אותי בדרך. נדבר גם על עניין של שימור, כי זה לפעמים סוגיה מורכבת בתוך הסיפור הזה. ספציפית, הבניינים האלה פה, אז מספר 7 ו-9, שזה בעצם זה וזה פה. יש להם אותם בעלים. קנו אותם, אפשר לבדוק ברשומות, בטאבה של הבניין, אנחנו הוצאנו את המידע פשוט מרשומות, שייכים למשפחת רייז, אם אני זוכר נכון. לא שומעים. לא שומעים? שייכים למשפחת רייז, אם אני זוכר, משפחה מארצות הברית, בעלות משותפת ל6 אנשים, ובעצם קנו את השטחים במחיר מסוים, ומחכים כדי שיאשרו להם פרויקט שבאמת יהיה מספיק כלכלי. זאת אומרת, קנו, אם אני זוכר נכון, ב$3 מיליון, וכיום הערך של השטח פה כ-20 מיליון שקל. 20 מיליון שקלים, הערך עכשיו, ורוצים לעשות פה בעצם איזשהו בניין שהוא מחובר, זאת אומרת, לחבר בין 2 בניינים, משהו, ואז נכנסים לסוגיות של רגע, האם זה מתאים לרחביה, לאופי של השכונה, כמה קומות זה יהיה. כמובן, הרבה מהסיפור של הדברים האלה זה קצת דומה למה שהיה לנו עם לוייב, עם המלון למטה. אנשים רוצים לעשות פרויקטים שהם יותר רווחיים ממה שהם קנו, כן? זה שהבניין היה 4 קומות, אז בסדר, אז אתה מחכה ולוחץ, ומה אכפת לך? יש לך פטור מארנונה מלא. מחכה עד שתגיע למצב שאולי בקונסטלציה כזו או אחרת יאשרו פרויקט. אז זו אחת הסיבות שאנשים לא משפצים בניין, כי על פניו אתה שואל למה שמישהו ישאיר פה בניין, שמן הסתם אפשר לעשות ממנו הרבה מאוד כסף. זו אחת הסיבות. עכשיו, משהו נוסף שמתחבר לזה, ורמזתי על זה ב6 בעלים, יש הרבה מקרים של בניינים שיש להם פשוט ריבוי בעלים. עבר בירושה כמה דורות ופתאום יש כבר 24 בעלים של בניין. או יש מקרים, סיפרו לי מישהו ממכון ירושלים, סיפר לי על בניין ברחוב יפו. מי שילך על המדרחוב יראה שיש שם, בצד הצפוני של הרחוב יש איזשהו בניין ארוך שהוא קומה אחת, כל הבניין, בניין של עסקים, והוא בעצם שייך להרבה מאוד אנשים. והם לא מצליחים לסדר ביניהם איך בדיוק להסכים, איזה אחוזים, איך בדיוק, כדי להגדיל את הבניין ולהוסיף את עוד קומות שמתבקש ממי שרוצה לעשות שם כסף. אז זה קצת ככה נגיעה בסיפור הפרטי. הרבה פעמים זה פשוט ריבוי בעלים. יש בעיה קשה למצוא את הדרך להתפשר בתוך הקבוצת בעלים הזאת בשביל לשפץ. מי שמכיר, יש עכשיו ברחוב יפו, ליד השוק, בניין בתי סיידוף, אם אני זוכר נכון, נכון? אז עכשיו יש שם, בונים שם 18 קומות, וזה גם היה סיפור, המון זמן לא שיפצו את המבנה שם, כי היה סיפור של הרבה בעלים שלא הסכימו וכו'. בסוף כנראה לא מספיק אחוזי בנייה כדי שכולם ימצאו את הדרך להתפשר ולהסכים, ובונים שם עכשיו 18 קומות צמוד לשוק. כן, בטח. אז כל זה לפני כמה שנים זה בניין, חזרו את המחלקה הזאת. יובל, אתה יכול לחזור לשאלה בבקשה? אז שאלו על שימור, אנחנו ניגע אבל בתחנה בהמשך בנושא של שימור. נדבר גם על שימור. זה אגב, זה צד שאנחנו פחות התעסקנו בו, זאת אומרת אנחנו בעיקר באנו להצביע על הבעיה של הבניינים
שעומדים לא שמישים, ואיך משמישים אותם. כשברור שחלק, הרי הרבה בניינים פה הם מופיעים בכרטסת שימור של העירייה. יש קבוצה של בתים נקרדים שהם נכון, מטפלים בתים בנושא. נקרדים שמטפלים בנושא של זה, כן, זה נכון. אבל יש גם גורמים פורמליים בעירייה וכולי. מיותר לציין כמובן שהבתים האלה זה מיועד לאנשים עשירים עם כסף מחו"ל. הבניינים האלה. באופן כללי אני לרוב, כן. אני מניח, אני לא יודע, אבל אני מניח שכשיהיה פה בניין הוא לא יהיה דיור בר השגה, אני מניח. אני לא מכיר את הבעלים. אין בר השגה למי שיש כבר. בר השגה. אז, כן? מה העדיפות שמישהו ישבור את הכיורים ואת זה מאשר, כאילו אם סטודנטים היו פה הם משלמים את הארנונה בכל מקרה. הפטור מארנונה, הרי מה העדיפות לא להשכיר ולשבור את מה שהיה קיים? הרי אני מכיר מספיק סטודנטים שהיו גרים במקום שהיה קצת מאפן או לא משופץ עד הסוף. מה העדיפות דווקא לשבור ולהשאיר אותו דפוק מאשר לתת לאנשים לשלם את הארנונה ולהרוויח קצת? אני יודע שזה סכומים לא כזה גדולים. אז שאלו מה העדיפות בעצם לשבור בניין, לשבור כיורים וכולי, להפוך בניין ללא שמיש, מאשר פשוט להזכיר לסטודנטים בתנאים ירודים כאלה ואחרים ושהם ישלמו את הארנונה. יש איזה פעילות לביטול החוק הזה של... כן, זה ניגע בהמשך. אז קודם כל יש בסוף גם, להתעסק עם בניין, זה להתעסק עם בניין. יש בסוף עלויות גם לבעלים של הבניין, גם אם הוא מזכיר את זה. יכול להיות שהוא רוצה באמת לשנות את הייעוד וכולי, וכדי לשכנע שצריך לשנות את זה, הוא לא יכול להראות הנה בניין שגרים בו בכיף סטודנטים, הוא רוצה משהו אחר. אבל זה לא יהיה מסחרי כאן. לא, אבל מבחינת אחוזי בנייה ודברים כאלה. אחד הדברים שסיפרו לנו גם זה שבבניינים מסוימים, באורך פלס, נראה שציינתי את זה גם, פתאום פורצת שריפה, דברים כאלה. כי דווקא בניינים שהם בניינים לשימור, ואתה לא רוצה שהם יהיו יותר לשימור, אם תגרום להם מספיק נזק, אז כבר אי אפשר לשמר, ואז אפשר לבנות מחדש בצורה אחרת. יש כל מיני תרגילים שעושים עם הדברים האלה. אנחנו נמשיך עכשיו הלאה לרחוב... ריוז או לוז? לא קונסים אותם? ריוז או לוז? לדבר על זה, אוקיי, צודק, נכון. אז זה ככה איזה רמז דק לקראת התחנה האחרונה שלנו, שתהיה לא התחנה הקרובה אלא אחת אחריה. אנחנו נוותר לדעתי על התחנה האחרונה שרצינו לעשות ליד השוק ברחוב יפו, אלא נסיים בפינה הפינה התחתונה הקרובה אלינו של אגריפס, איפה שהיה קולנוע עדן, פשוט כדי שנתכנס בתוך לוחות הזמנים ופחות הליכה וכולי. אז נדבר שם בין היתר על הפתרונות השונים. בבוסטון, לדוגמה, עשו איזשהו פרויקט, הקימו שם מחלקה עירונית לפיתוח שכונות, משהו כזה, זה התרגום הקלוקל מאיך שהם קוראים לזה באנגלית. ומה שהיא עושה, היא כל שנה עושה סקר גדול של כל הבניינים הלא שמישים בשטח הנתון בבוסטון, מפרסמת את זה ברבים, ואז עושה איזשהו מנגנון שהיא קורא לזה use it or lose it. מה זה אומר? היא באה לבעלי הבניין, אומר לו, תשמע, אתה חייב לשפץ את הבניין. אם לא תשפץ את הבניין, אבוי לך. ואז אם הוא לא רוצה לשפץ את הבניין, העירייה משפצת את הבניין לבד ושולחת לו את החשבון. זה בדרך לשם, כן, בדרך לשם. עכשיו, גם בסוף ניגע בסוגיה הישראלית באמת, מה אפשר לעשות עם זה. עכשיו, בן אדם שלא שילם את החשבונות, הנכס שלו בינתיים מוקפא, לא יכול לעשות בו שום דבר. ושם, אם מספיק זמן הוא גם לא משלם, אז מעקלים לו את הבית, לוקחים את זה לשימוש ציבורי. זאת אומרת, ממש מתייחסים אל האנשים שמחזיקים בנכס לא שמיש לאורך זמן, כסוג של, לא רוצה להגיד עבריינים, אבל משהו. יש הרבה מדינות או יש מדינות שיש חוקים. מה זה? התקנה או חוק שאומרת שאין ארנונה על בית שהוא לא שמיש. זה חוק מדינה כיום. חוק מדינה, זאת אומרת העירייה לא יכולה לשנות את זה על דעתה. הכל נגזר מפקודת העיריות כיום בישראל. כשנהיה בתחנה האחרונה נדבר על איך החוק הישראלי מתייחס לסוגיה הזאת ואיזה שינויים צפויים אולי להיות, גם בין היתר בעקבות ועדת טרכטנברג שגם התייחסה לנושא הזה. בבוסטון, אחוזי ההצלחה שלהם? בבוסטון, מה שאני זוכר, ב-97 התחילו לפעול באמצעות השיטה הזאת והם הורידו תוך 6 שנים 60-70% מהבניינים הלא שמישים הפכו לשמישים, תוך 6-7 שנים. זאת אומרת, היעילות של זה היא בסדר גמור. הם התחילו ממצב, ועד היום, 2011 כיום, אם אני זוכר נכון, בנייני מגורים
היו להם ב-97 סדר גודל של 980, משהו כזה, ועכשיו יש איזה 160. זאת אומרת, יש תהליך, אפשר לראות גרף, אפשר לראות מפות, הכל מאוד שקוף ופתוח לציבור. בואו, כדי שנעמוד בלוחות הזמנים שלנו, אנחנו ממשיכים פה למעלה. אתם יכולים לראות מימין את הבניין הבא, שוב, מי שעל אחריותו וכולי, קל להיכנס לבניין הבא. תעשו את זה מהיר, כי הפעם זה קצת עיכב ככה את כל הקבוצה. אנחנו נעלה בעצם לרחוב קק"ל, ניקח ימינה ואני אלך למתחם שאנחנו קוראים לו מתחם קק"ל, אני לא יודע איך כל אחד קורא לו, על רחוב... מול הסוכנות, עניין סולל בונה... מתחם קק"ל, בעצם על רחוב קינג ג'ורג' בצד השני של הכביש, אי אפשר לפספס, תראו בניין גדול שעומד, אטום ונטוש. אני עובד, שנייה.